היום תעלה הצעת החוק של חברת הכנסת שרן השכל מהליכוד לגבי לגליזציה לקנאביס. אנחנו עם חברת הכנסת השכל, בוקר טוב. בוקר טוב. ועם גדי וילצ'רסקי, המשתתף. המשתתף בקמפיין האי הפללה, נכון? אז רק כמה דברים לתיקון. הצעת חוק הזו לא עולה היום, היא עולה ביום ראשון. והצעת חוק הזו היא לא לגליזציה, היא הצעה שנקראת הצעה לאי הפללה, והמשמעות שלה היא בעצם היום מנהיגים כלפי משתמשים, אפילו אם משתמשו שימוש פעם אחת בקנאביס. שימוש עצמי, מה שנקרא. שימוש עצמי, בדיוק. נפתח כנגדם תיק פלילי, הם עלולים לשבת במעצר, בכלא, כלומר חל להם הדין הפלילי. מה שהצעת החוק הזו אומרת, היא שלא שתהיה לגליזציה, לא יהיה מותר לעשן, אלא במקום עבירה של דין פלילי, תהיה לה עבירה של דין של קנס. זה לא יהפוך לבסדר, פשוט זה יהיה פחות הרי גורלי. אנחנו מבצעים כרגע הלימה בין חומרת העבירה לבין הנישה בעצם. אנחנו מבינים שלמשל אדם שעובר באור אדום, לא מגיע לו הנישה של שנה בכלא, אלא אם כן בנסיבות מסוימות. Yeah. באותה מידה, אדם שישן אפילו פעם אחת, לא מגיע לו לא לשבת בכלא, ולא שיפתח לו תיק פלילי ויוחתמו, יהיה לו קטם לכל החיים, אלא מגיע לו כנראה, פשוט מאוד עונש של קנס. אגב, איך את עצמך מול הקנאביס, מול גראס? מה זאת אומרת? אני לא... תראה, הצעת החוק הזו... אישנת אי פעם, את מעשנת, את אוהבת את זה? יצא לי לעשן בעבר הרחוק. לי אישית זה לא עושה טוב, זה לא עשה לי טוב, ואני לא משתמשת בזה. עם זאת, אנשים אחרים שבוחרים להשתמש בזה, אי אפשר להשוות אותם לגנבים, שודדים, אנסים, רמאים, שזה העונש שמקובל היום, תיק פלילי. אנחנו צריכים להבין את המשמעות מה זה תיק פלילי. אם לגדי יש היום תיק פלילי, הוא לא יכול לעבוד... בוודאי. יש לך תיק פלילי? אחי, תסתכל עליי. כן. עכשיו, זה לא רק גד, יש, התבטאה מנכ"לית משרד המשפטים, יש מיליון אזרחים בעלי תיק פלילי. מה המשמעות של זה? זאת אומרת שהם לא יכולים לעבוד במשרות מסוימות, כמו עורכי דין, רופאים, בשירות הציבורי, בדיוק. לנהוג, שרן, לנהוג. גם לא לאמץ ילדים, זאת אומרת, בשביל אומנה הם צריכים רקורד נקי, בשביל להיות פרמדיקים, אפילו להתנדב, הם צריכים רקורד נקי. זה יעבוד גם רטרואקטיבית, כלומר, כל מי שפתחו לו תיק בעבר זה יימחק? כן. על פי החוק שלך. על פי המתווה של החוק שלי, כן. אז בואו נפנה ברשותכם לגלעד איימן, דובר הרשות הלאומית למלחמה בסמים, שמאוד לא אוהב את הצעת החוק שלך, גלעד. אכן, כן. קודם כל אני חייב רק לציין שהייתי מאוד שמח שבפעם הבאה תזמינו גם נציג שלנו לאוזמן, שנוכל להביע את העמדה הזאת בצורה הכי נכונה והכי ראויה. אבל לגופו של עניין. אנחנו רואים היום שככל שהשיח שעוסק בלגליזציה יותר נוכח בציבוריות, ככה גם השימוש, במיוחד בקרב בני נוער, עולה. אנחנו רואים את זה לדוגמה בקולורדו. קולורדו היום היא מדינה שיש בה לגליזציה, ויש בה גם את שיא המשתמשים הצעירים, מתחת לגיל 21. להזכירכם, גיל 21 זה גיל הנוער לצורך העניין בארצות הברית, הגיל שבו אסור לעשן, ולמרות זאת קולורדו מובילה בעישון בקרב ילדים ובני נוער. זאת אומרת, אתה אומר לגליזציה גורמת גם לעלייה בשימוש? אנחנו לא מדברים פה על לגליזציה, בואו רגע נדגיש. על אי הפללה. מדברים על אי הפללה. חברת הכנסת השכל, אנחנו מדברים פה על שיח שהוא שיח שיש בו הורדת תפיסת המסוכנות של הסם, שהוא סם מסוכן. הוא סם ש-20% מהמושפזים הצעירים נכון לעכשיו בכפרי הגמילה בישראל נמצאים שם בגלל שהם התמכרו למריחואנה. אחד מכל שישה בני נוער שמנסה גם התמכר. אגב, יש גם דוחות על ירידה בפשיעה בקולורדו, כך שהתמונה היא... עדיין מורכבת שם. אני רוצה להגיב לכמה דברים. ההפללה לא הוכיחה את עצמה. אנחנו מנהיגים את זה כבר שנים רבות, ועובדה שיש עלייה... אז בוא ננהל את זה, גלעד, שנייה. ועובדה שיש עלייה בצריכה. הוא יכול לנסות... רגע, ניתן לה להגיב, אנחנו ניתן לך גם... היא תגיב אליך, אבל אתה תגיב אליה, זו שיחה. ההפללה לא הוכיחה את עצמה. אנחנו רואים את זה היום. הוא יכול לנסות להאשים את זה באיזשהו שיח ליברלי. העובדה היא שגם עם הקמפיין החדש שהם מה הם אומרים? ג'וינט אחד הרס לילדה שלי את החיים. או זה כמו להגיד לאנשים, זה כמו להגיד לאנשים, בירה אחת הרסה לילדה שלי את החיים. כן, גם סמים. חברים, לא שומעים אתכם יחד. סליחה, תן לי לסיים את דבריי, ואחר כך אתה תוכל גם להגיב אליהם, אני מגיבה לדבריך. הנה, עכשיו הדופק שלי עלה, איפה הוא מצומד? הדופק שלך. חבר הדופק שלי עלה.
לעשות פה סדר, כן. השימוש הזה באיזשהם חצאי מידע או חצאי פרטים, כמו הפרסומים האלו שהם מנסים להפחיד, הם מפחידים בכלא, הם מפחידים בזה שיפתחו תיקים פליליים, הם מפחידים את הנוער בכך שאם הם ישנו רק ג'וינט אחד, יארסו להם כל החיים. זה כמו להגיד להם שאם הם ישתו בירה אחת, יארסו להם כל החיים. זה לא נכון. הציבור לא מטומטם וגם הנוער לא מטומטם. הגיע הזמן להגיד להם את האמת בפנים, במקום להשקיע את הכסף הזה בהפללה, בתי משפט, לפשוט על בתים של אנשים שלא עשו מעולם כלום, בואו תדברו שיח אמיתי, תגידו להם את האמת, תמנעו את זה על ידי יצירה של חינוך ומודעות, תשקיעו את הכסף הזה במקומות לטיפול, לאנשים בהתמכרויות, תשקיעו את זה במקומות הנכונים, כמו שמעל 40 מדינות מערביות עשו בכל העולם, מספרד, רוסיה, גרמניה, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, כולם עברו לגישה הזאת, וזה הפתרון היחיד גם לבעיה של הנוער של שימוש בסמים ובאלכוהול, כי גם אלכוהול, האחוזים הם בעלייה. למה? כי לא אומרים להם את האמת. לא יוצרים חינוך ולא יוצרים מודעות. גילת, כן. גילת, אני רק מבקש ממך בהמשך, לפחות לא לשקר ולהגיד שמריחואנה ממכרת, כי היא לא ממכרת, ואתה ממשיך להתייחס לציבור כאילו הם מטומטמים. גילת, בבקשה. אני רוצה גם, אני לא הייתי בתחילת הדיון, ואני רוצה לעשות כאן שני, הבחנה בין שני דברים מאוד מאוד שונים. בין, אני מניח שנושא שעלה, לא שאני, לצערי, אני נמצא כאן בדיון של ועדת הסמים, לא הצלחתי להקשיב, הנושא של מריחואנה רפואית, שהרשות כרשות תומכת בקידום מתן מריחואנה לצרכים רפואיים לכל מי שזקוק. זה דבר אחד. טוב, זה לא הדיון. כולם זקוקים, כולם. שנייה, עכשיו, לגבי הדברים ששרן אסקל אומרת, המריחואנה, קודם כל, אנחנו נמצאים היום במצב שיש רק למעשה שתי מדינות, ארבע מדינות, סליחה, בארצות הברית, מדינה אחת בדרום אמריקה וצפון קוריאה שיש בהם לגליזציה. זה ממש לא נכון, אתה מתאים. אנחנו לא מדברים על לגליזציה. רגע. בוא גילת בבקשה, סכם את דבריך, תשלים את דבריך. אני אשלים את דבריי, אבל אני מבקש שכמו שנתתם, לא נתתם לי. עכשיו אנחנו נותנים לך לדבר כאמור, בבקשה. בבקשה. אנחנו נמצאים היום במצב ש... יש היום למעשה ארבע מדינות בארצות הברית ועוד שתי מדינות בעולם שיש בהם לגליזציה מלאה. עכשיו אנחנו רואים שככל שהשיח עולה יש יותר שימוש בקרב בני נוער. אנחנו גם לא רוצים עם כל הכבוד ששימוש במריחואנה יהיה כמו לנסוע 120 על הכביש. אנחנו חושבים שיש איזשהו אלמנט היום, נכון להיום יש החלטה של היועץ המשפטי לממשלה שלמלא במקרים מאוד מאוד חריגים אין העמדה לדין, אבל הסוגיה הזאת של ההפללה היא איזשהו מחסום מפני שימוש נרחב הרבה יותר. וזאת המטרה, אנחנו לא רוצים לעודד שימוש. אנחנו לא רוצים שיח שבו המריחואנה, כן. זה דבר פשוט. זה סם קל, כי זה לא סם קל. בסופו של דבר זה סם, וכן גדי, זה סם ממכר. אוקיי. סם שיש לו השפעות רבות, במיוחד דרך אוקיי. אגב, כן, במיוחד בגילאים צעירים, בגילויים בהם אתה עדיין נמצא בהתפתחות, הגוף מתפתח, המוח מתפתח, יש לו השפעות חמורות. תודה רבה. תודה לך, גילת. גילת, ונשמח מאוד שתבוא לאולפנינו בפעם הבאה. אז תבינו אותי ולא משתנסו בלילה, בבקשה. תודה, גילת. אני רק רוצה, האמת היא, אם הוא יכול עדיין להישאר לקו, אנחנו שמענו את ההתנגדות שלו לגבי לגליזציה, אבל פה לא מדובר בלגליזציה. אלא באי הפללה. אלא באי הפללה, במתן כנסות. זה עדיין אסור על פי חוק, ופשוט נותנים לאגודה לבזבוז כספי ציבור ולמלחמה בצמחים, הוא מטעה ומשקר, וכמו ששרן אמרה, מתייחסים לציבור כאילו אנחנו חבורה של מטומטמים. באמת, התשדיר הזה שאומרים, הילדה שלי היא שנת ג'וינט ומאז כאילו היא, זהו, היא גמורה, מתייחסים אלינו כאילו אנחנו מטומטמים. ושרן לא אומרת, בלי קשר למה אנחנו חושבים על קנאביס, אם הוא טוב או לא טוב, אנחנו אומרים בסך הכל שאין מידתיות בין עישון קנאביס לבין העונש היום שהוא עבירה פלילית. אתה יכול על ג'וינט להיכנס לכלא, זה אומר שבערך מיליון איש במדינה הזאת מרחפת מעליהם הסכנה הפלילית. וזה מצב שהוא אבסורד לחלוטין. שרן, איך את מסבירה את זה שחברי כנסת תומכים בך מימין ומשמאל, ועדיין זה נדחק, ההצבעה כל הזמן נדחית, כי החשש הוא שזה לא יעבור? תראי, אני מבינה, כרגע אנחנו עומדים בדיונים מול הגורמים הרלוונטיים. מול גלעד ארדן, נפגשת אותו, נכון? נכון, אני אפגש עם גלעד ארדן יותר מאוחר היום. גלעד הוא אדם מאוד יסודי, מאוד רציני, וחרוץ. אנחנו ראינו את העבודה שהוא עשה בהרבה מאוד משרדים אחרים,
שאי אפשר להעלים ממנו את הרקורד, את הרקורד ואת ההצלחות שלו באמת במשרד. ואני מבינה, אני מבינה שהוא רוצה לעשות עבודה יסודית ואת החששות שלו. אבל אני מאמינה שברגע שהוא ראה את הנתונים האלה, ברגע שהוא יבין שאנחנו לא מדברים על לגליזציה, כמו שמנסים לומר ברשות המלחמה בסמים, אלא מדובר בסך הכל על לעשות הלימה בין חומרת העונש לעבירה עצמה, אני בטוחה שאני אצליח לשכנע אותו. גדי, אתה אופטימי? אני תמיד אופטימי. אבל אנחנו גם צריכים להבין שיש פה משהו מאוד חשוב. לשלטון, בגדול, יש אינטרס שהקנאביס, השימוש בקנאביס, ימשיך להיות פלילי. כי אזרחים שמקבלים את העובדה שיש התערבות שלטונית כל כך גסה בחופש הפרט שלהם, הם אזרחים קנויים, הם אזרחים שלא שואלים שאלות. הנה, יש לך חברת כנסת מהשלטון שעוזרת. הם אזרחים שמקבלים את העובדה שיש להם ראש ממשלה שמחזיק 6-7 תיקים, הם אזרחים שמקבלים את העובדה שיש מונופול בנקים, הם אזרחים שמקבלים את העובדה שמחיר הקייטנות בשמיים, הם אזרחים שאין להם כוח להתנגד. יפה, אז הרמת לנו להנחתה לנושא הבא, תודה רבה, גדי מילצ'רסקי. זה גם מעבר מאוד טבעי, מקנאביס לקייטנות. כמעט. עוד משהו לעשות בקיץ. כן. תודה רבה.